דוד וגוליית, שמואל א', פרק י"ז. כתבה ריקי זקן. התכוננו עם ישראל למלחמה בפלישתים. ויצא איש מהעיר הפלישתית גת, שמו גוליית. וגוליית, איש ענק. וחוב הנחושת על ראשו, ושריון קסקסים, ולבוש, ומצחת נחושת על רגליו, וחידון נחושת בין כתפיו. פנה גוליית אל עם ישראל, למה תצאו לערוך מלחמה? ברו לכם, איש אחד. וירד אליי. אם יוכל להילחם איתי ויקני, והיינו לכם, לעבדים, ואם אני אוכל לו ויקיטיב, ויתם לנו, לעבדים. אמר גוליית לעם ישראל, תנו לי איש ונלחמה, יחד. שמעו כולם את דברי גוליית מגת, ופחדו מאוד מהענק. ודוד בן ישי רואה צון, הוא לא לוחם, ביקש בגוליית לצאת לבדו, להילחם. וילבש שאול את דוד מדב, ונתן כובע נחושת על ראשו, וילבש אותו שריון. ויחגור דוד את חרבו מעל למדיו, ויואל ללכת. אמר דוד לשאול, לא אוכל ללכת באלה, כי לא ניסיתי. ויסירם דוד מעליו. דוד נער אדמוני, יפה עיניים, רואה צון, הוא לא לוחם, יצא לבדו, בגוליית הענק, להילחם, רק על אור, בידו. ראה גוליית הענק מגת את דוד, ולדוד, ולאג. אמר לו דוד, אתה בא אליי, בחרב, ובחנית ובחידון, ואנוכי בא אליך בשם האל, וידעו כל הארץ כי יש אלוקים לישראל. קם גוליית הפלישתי הענק להכות את דוד. לקח דוד בידו קלע ואבן, וקלע אבן אחת במצח של גוליית. גוליית הפלישתי הענק מגת, נפל דומם, ולא קם. ויראו הפלישתים כי מת גיבורם, ונסו בכל כוחם. ויקומו אנשי ישראל ויהודה, ויריעו.